מוטיב הדם הוא כה חזק, כה מרכזי וכה חשוב בתורה, עד כי לא ניתן להפריד אותו ממוטיב הכפרה וסליחת החטאים הקשורים זה בזה. התורה מלמדת שכאשר מישהו חוטא, עליו למות, או שעל מישהו או משהו אחר לקחת את מקומו ולמות במקומו. אבל, מאחר שאין בית מקדש, ואין הקרבת קורבנות, ואין כהנים, יותר ויותר רבנים מודרניים מסרבים להכיר בחשיבותו ומרכזיותו של דם עבור כפרה וסליחת חטאים. הקיצוניים שבהם אף מגזימים ומרחיקים לכת. ראו לדוגמה את דבריו של הרב דניאל אסור. האובססיה של הנצרות בנושא סליחת חטאים דרך דם נקי של מישהו אחר נובעת מהפגניות האלילית של הדתות הקדומות. הרב אסור מצא דרך יצירתית שלא להתמודד עם הדרישה של אלוהים בתורה לקורבן דם בעבור חטאים, בכך שטוען שמדובר בפגניות ואליליות. אם כך הדבר באמת, מדוע אלוהים דרש זאת מעם ישראל בצורה כה ברורה? כבר בתחילה, בראשית פרק ג', כאשר אדם וחווה חוטאים לאלוהים, ורגע לפני שאלוהים מגרש אותם מגן עדן, הוא מראה להם, לראשונה, את עיקרון הכפרה בדם שעליו תתבסס התורה כולה. אלוהים הורג חיה, ומהאור שלה עושה כותנות אור לאדם וחווה. ככתוב, ויעש אדוני אלוהים לאדם ולאשתו כותנות אור וילבישם. זוהי גם הפעם הראשונה שמוות מופיע בכתבי הקודש. אדם וחווה לראשונה בחייהם נחשפים למוות. לדם שנשפך כתוצאה מהחטא שהם ביצעו לאלוהים. מאוחר יותר, ערב יציאתם של בני ישראל ממצרים, היה זה דמו של שה הפסח שנמרח על משקוף הבית ועל המזוזות, ששימש אות למלאך המוות. ככתוב בשמות י' ב', והיה הדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם, וראיתי את הדם ופסחתי עליכם, ולא יהיה בכם נגף למשחית בהקותי בארץ מצרים. בשמות פרק כ' ד', כאשר אלוהים קרת את ברית סיני עם עם ישראל, עם ישראל עבר טיהור בדם, והברית של אלוהים עם העם נכרתה בדם. ויקח משה חצי אדם וישם בהגנות, וחצי אדם זרק על המזבח. ויקח ספר הברית ויקרא באוזני העם ויאמרו, כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע. ויקח משה את אדם ויזרוק על העם, ויאמר, הנה דם הברית אשר קראת אדוני עמכם על כל הדברים האלה. תרגום אונקלוס, התרגום החשוב ביותר של התורה לארמית, ששימש בבתי הכנסת במאות הראשונות לספירה, כלל את המילה כפרה לשמות כ"ד. ויקח משה את הדם ויזרוק על המזבח לכפרה על העם. בשמות פרק למד מוזכר לראשונה בתורה יום הכיפורים. וכיפר אהרון על קרנותיו אחת בשנה מדם חטאת הכיפורים, אחת בשנה יכפר עליו לדורותיכם, קודש קודשים הוא לאדוני. שמתם לב? הקטע המדבר לראשונה על יום הכיפורים אינו מזכיר דבר בנוגע לתפילה, למעשים טובים, לצום או לצדקה. אין ספק שהדברים האלה חשובים וחיוניים, אבל התורה מדברת רק על דם. מדוע? משום שטקסי הכפרה קשורים קשר הדוק בדם. אם מבטרים על הדם, אין קורבן, אין כפרה, אין סליחת חטאים. בספר ויקרא, פרק ט' ז', מסביר אלוהים למשה כיצד יסלחו חטאי עם ישראל על ידי לקיחתו של אדם שהוקרב על המזבח והתזת דמו על הכפורת ככפרה על פשעי וחטאי עם ישראל. גם חז"ל הכירו בכך. ילקוט שמעוני על שמות כ"ט אומר, הלא אין כפרה אלא בדם. ביומה ה' א' נאמר, ושמח ונרצה וכי שמיכה מכפרת, והלא אין כפרה אלא בדם. רש"י בעצמו אמר, וכיפר, דאין כפרה אלא בדם. חז"ל הכירו גם הם בעיקרון הזה, וחזרו על כך גם בזבחים ו', מנחות צדיק ג', ספרה ד' ועוד. ובכל זאת, הרב אסור מכנה פגניות ואליליות את מה שהגדיר אלוהים בתורה כדרך היחידה לקבל כפרה וסליחה על חטאים. ספר ויקרא, הספר שמוקדש בהרחבה לקורבנות ולכפרה על חטאים,
מדבר על כפרה 49 פעמים, כאשר בכל אחת מהפעמים הללו, ההקשר הוא תמיד בקורבנות דם. מדוע דם חשוב כל כך לאלוהים? ויקרא פרק י' ז' פסוק י', אלוהים מצווה לא לאכול דם, ופסוק לאחר מכן הוא מסביר מדוע הדם חשוב כל כך. כי נפש הבשר בדמי, ואני נתתיו לכם על המזבח, לחפר על נפשותיכם, כי הדם הוא בנפש שיחפר. על פי ויקרא פרק ה', אפילו אני, שלא היה לו כסף לקנות חיה ולהקריב אותה, היה צריך להביא לכהן הגדול סולת. והכהן הגדול היה סופג את הסולת במה? בדם שעל המזבח, ואז מקריב אותו. אז מה אם יגיע רב ויטען כי קורבנו דם זה רק אחת הדרכים לסליחת חטאים, אבל לא דרך היחידה? נצטט שוב את דבריו של הרב אסור. ישתם אופנים שונים להשיג סליחת חטאים כגון תשובה, תפילה וצדקה. הקרבת קורבן הינה הדרך הכי פחות מועדפת. הרב אסור סותר את עצמו, שהרי טען תחילה כי מדובר במנהג אלילי פגני, ואילו עכשיו מתפשר וטוען שכן אפשר להשיג סליחת חטאים דרך קורבן. אלא שאלוהים לא ממש מעוניין בכך. התשובה לכך פשוטה. מדובר בתירוץ מודרני על מנת להסתיר מאיתנו את הצורך בישוע, המשיח שדמו נשפך כקורבן בעד חטאינו. החוקר היהודי פרופסור גזע ורמש כותב כך: לפי התפיסה היהודית, לא יכולה להיות כפרה בלי שדם ישפך. גם פרופסור ברוך לוין, בפרשנותו לספר ויקרא, כתב: כפרה באמצעות פולחן דם מן החי היא הדרישה הבסיסית למי שמעוניין להבטיח את מחילתו של אלוהים, כדברי הרבנים. אין כפרה אלא בדם. לסיכום, הרב אסור ודומיו יעדיפו לסתור את חז"ל ואפילו את תורת משה, אך ורק כדי שלא יצטרכו להתמודד מול הדרישה של אלוהים לדם בעבור סליחת חטאים, ומול העובדה כי ישוע המשיח הוא זה שסיפק צורך זה. ישוע הוא לא רק הכהן שמקריב בעבורנו קורבן, אלא שהוא בעצמו הכהן הגדול ששפך את דמו כקורבן עבור חטאינו אחת ולתמיד. Our ministry, One for Israel, is an initiative of native-born Israelis on the forefront of media and high-tech evangelism, boldly proclaiming salvation to Israel. Raising up leaders and equipping them with the tools they need to transform our communities. We also provide humanitarian aid to Holocaust survivors with the love of Yeshua. Join us as we share the gospel in Israel. Become one for Israel.